אמן. אני ברשותכם מתחיל במשהו קצר, משהו שחשבתי בו לאחרונה. כתוב בגמרא שאין השכינה שורה על האדם, אלא מתוך שמחה. כשאדם שמח, השכינה, בורא עולם משתבח והתעלה שמו לעד, שורה עליו. כשאדם עצוב, השכינה בורחת. חוק, לא אני קבעתי. לפעמים, אתה יודע, כשאתה בבאסה, אתה אומר, רגע, מה, אז מה אני אשם? אני בבאסה, מה אני יכול לעשות? אין, נשמה, בורא עולם בורח, לא יכול להיות איתך. זה כמו קדושה וטומאה. אדם שהוא טמא, חס ושלום, לא על אף אחד מעם ישראל, שהוא טמא, עושה דברים ממש לא טובים, בורא עולם לא יכול להיות שם. הקדוש ברוך הוא אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. תהיה מקדש, תהיה קדוש, תהיה נקי, תהיה טהור, אני אהיה איתך, בורא עולם איתך. ואני בעצמי מרגיש את זה המון בחיים שלי. זאת אומרת, אני לא בא, מזה בעצם ירדה לי התובנה הזו. יש ימים שהכל הולך לך אסוד שחור, לא הולך לך כלום. אתה יודע, הכל, בכל, מכל, אתה בא לאוטו, זה לא מניע וזה לא עובד וזה הבגדים, פתאום אתה יודע, גרביים, אתה לא מוצא גרביים על הבוקר. עכשיו, אם אשתי לא בבית ואין גרביים, אני לא יוצא מהבית, כאילו אין מה לעשות. יום כזה, הכל לא הולך, אתה יודע. תבדוק בעצמך, תראה שאתה עצוב. קמת, יש ימים שהנפש, כשעולה למעלה בלילה, היא חוזרת בבוקר, היא קיבלה שם כנראה כמה, לא יודע, זה בלגן, חוזרת על הבוקר מבעוס לגמרי, אין מצב רוח בכלום, יעני, על הפנים. אין השכינה שורה, אין סייעתא דשמיא לבן אדם בחיים שלו כשהוא עצוב. לא אני קבעתי את הכלל, זאת אומרת, לפעמים אתה אומר, רגע, אבל השם, אני לא, מה אני השם? תראה, אתה יודע, יש לי דאגות, יש לי לחצים, יש לי בעיות, יש לי דברים, אז אני עצוב, למה אתה עוזב אותי? שהשמחה במעונו. הקדוש ברוך הוא, בשבע ברכות אנחנו מברכים, ברוך אתה השם, שהשמחה במעונו. אצל הקדוש ברוך הוא יש רק שמחה. כתוצאה מכך הבנתי שהרבה פעמים גם אנחנו מתפללים, והתפילה היא מתוך עצב. מתוך עצב. למען האמת, למען האמת, רוב התפילות שאנחנו באמת זועקים, הם באים מתוך עצב. נמניע אמיתיים עם עצמנו. בדרך כלל, מתי אדם זועק להשם? כשכואב לו. כשקשה לו. כשהכל מבסוט, יעני, אתה מתפלל, יאללה, בורא עולם, משתבח שמך, רק אל תפריע לי בדרך, הכל בסדר, זורם. מתי אדם מתחיל להתפלל? כשהוא תקוע. כשבחורה לא נשואה, כשגבר לא נשוי, כשהפרנסה תקועה, כשלא הולך בזוגיות, כשלא הולך עם הילדים, כל אחד חס ושלום בריאות. כשתפילה באה מתוך עצבות, השכינה רחוקה מאיתנו. בורא עולם רחוק מאיתנו. ובאמת זה כתוב מפורש בגמרא. שאדם חייב לעמוד להתפלל מתוך שמחה. הגמרא בברכות אומרת שאדם צריך להתפלל מתוך שמחה. לכן אנחנו אומרים לפני התפילה, אשרי יושבי ביתך עוד יללוך הסלע, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שאין אכול אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. למה אנחנו אומרים את זה? אומרת הגמרא, כדי שניכנס לתפילה מתוך שמחה. כשאתה עכשיו אומר, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, אתה אמור להיות שמח. כי אתה יודע שהקדוש ברוך הוא ישתבח שם מולד, הוא בסדר, הוא זו ייתן לי פרנסה. עכשיו תתפלל. אחים יקרים, אם אתם רוצים שהתפילה שלכם תתקבל. בחורה רווקה שרוצה בעזרת השם למצוא את הבן זוג שבאמת שלה, מה שנקרא. לא דומה קרוב, שלה באמת. התפילה חייבת להיות בשמחה. התפילה חייבת לבוא מלב שמח. איך תפילה תבוא מלב שמח? איך תפילה תבוא מלב שמח? לפעמים, ככה אומר רבי נחמן מברסלב, אדם צריך לעשות מילה דשטוטה. לעשות שטויות. אז אני לא אומר לכם לעשות שטויות עכשיו, להתחיל לרקוד ברחוב ושיצחקו עליכם, ישפזו אתכם. לא זה מה שאני אומר. אבל תעמוד 5 דקות לפני המראה ותחייך. תעשה ככה. אתם יכולים לעשות ככה רגע עם העיניים כזה? אתם יכולים לחייך ככה? אתם מתביישים, מה? למי אתם עושים חשבון? למי אתה שיפר תחייך? לא. גדול, זה חיוך של אנטרטיקה, של הקפואים, של השלג, של הקרח יעני. אתה לא יכול יותר מזה, שיפר? נסה, ממי, תנסה. תנסה בכל הכוח, תחייך. כן, כן, כזה עם העיניים, שכל העיניים שלך יזעקו, כיף לי. כן. עכשיו תראו, תעשו את זה בבית, באמת. תעשו בבית, תעמדו מול המראה ותעשו... איזה כיף לי, איזה כיף לי. וואלה, אני ממש מאושר בזמן האחרון. איזה כיף לי, השם אוהב אותי, טוב לי.
עכשיו, ריבונו של עולם, אני צריך... אני צריך קלה. ותעשה טובה, ריבונו של עולם, תביא אותה גם בריאה בנפשה וגופה, ועם הרבה ג'ובות, ככה שלא יהיה לי יותר דבר. מתוך שמחה, השתבח שמולד, התפילה מתקבלת. גברת, הבנת? נתתי לכם טיפ, אני אמרתי את זה פעם. יש פה, בקדוש ברוך הוא ברא אצלנו, בפנים שלנו, שאנחנו מחייכים, תבדקו את זה. המוח מפריש חומר שאומר כיף לך. כן, כיף לך. לא משנה, עובד עליך, לא עובד עליך. או, מה אכפת לך? תחייך, נשמה. תתפללו מתוך שמחה. בסדר, צדיקים? לא דיכאון. לפעמים, תבקש ממישהו שיצלם אותך באמצע התפילה. אתה מתפלל, תגיד למישהו שאני לא אראה אותך, שלא יפריע לך, צלם אותי באמצע התפילה. ואז תבין לאיפה התפילות שלך מגיעות, נשמה. אתה פרצוף תשעה, בכיין אתה, כל הזמן מתלונן, כל הזמן רע. 5 דקות תעמוד, תגיד כמה דברים טובים יש לך. איזה מלך אתה, איזה ברוך השם, בריאות השם נתן לך, איזה חיים טובים. תחשוב על הדברים הטובים שטיילת, ראית, עולמות יפים, מקומות יפים, עכשיו תתפלל. בסדר צדיקים? תפילה מתוך שמחה, קוראת הלבבות. עכשיו זה, אני קצת משייך את זה למה שאומר הבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב הקדוש אומר שערי דמעה לא ננעלו. כשאדם בוכה בתפילה, הדמעות שלו עולות עד כיסא הכבוד. זה דבר ידוע. בתפילה. אומר הבעל שם טוב, שערי דמעה, דמעות פותחות שערים. שמחה מפוצצת את החומות. זאת אומרת, אם יש חומות, החומות נוצרים כתוצאה ממקטרגים. מקטרגים שבאים, אתה יודע, תשמע, לא מגיע לו, עשה ככה, עשה ככה, עשה ככה, התפילה פתאום נעצרת. אומר הבעל שם טוב, שמחה מפוצצת את החומות. אני הקטן אומר, אולי להסביר בדבריו של הבעל שם טוב, שהכוונה היא תפילה מתוך שמחה. יש תפילה עם דמעות ויש תפילה מתוך שמחה. תפילה מתוך שמחה קורעת הריקים. תמיד תתפללו בתור אנשים שמחים, ובעזרת השם השם יקבל תפילותיכם ברצון. אפשר רב זה? ברשותכם. סיוון בת יפה. בשעה טובה ומוצלחת. בעזרת השם שלידה קלה בשעה טובה ומוצלחת. ברשותכם ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. תראו אחים יקרים, אנחנו היום נמצאים ממש כמה ימים לפני חג הפסח הבא עלינו לטובה. חג הפסח זה חג החירות. הגמרא אומרת, בניסן נגאלו ובניסן עתידים להיגאל. לפעמים אנשים אפילו לא מתפללים לגאולה, כי הם לא יודעים מה זה גאולה, מה יקרה שתהיה פה גאולה. היום מישהו התקשר אליי, אני לא רוצה להפחיד, חס ושלום, אבל אני רק אתן לכם דוגמה. אמר לי שהייתה איזו כתבה, לא יודע איפה, שהוא ארדואן עם אביו מטורקיה, רוצה להקים צבא של כל המוסלמים. כל המוסלמים בעולם, יש איזה מיליארד ומשהו, רוצה להקים צבא של 500 מיליון חיילים, חס ושלום, חס ושלום. אתה יודע, עומדים עלינו לחלותינו, אנחנו אומרים בהגדה, והיא שעמד על אבותינו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זה נס שעם ישראל חי פה, כבשה קטנה, בין 70 זאבים, משתבח שמו לעד, זה נס אחד גדול. אני רוצה, אחים יקרים, ברשותכם, לדבר על גאולה אמיתית היום. הגאולה הזו, רק היא תוכל להביא לנו את הגאולה האמיתית שלנו, שבעזרת השם הגאולה, שנראה אותה בעיניים. גאולה כללית לעם ישראל. כשבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יחליט לגאול את עם ישראל ויבוא מלך המשיח, נראה עין בעין את בורא עולם, ישפך עלינו אור של קדושה וטהרה, שלכל אחד מאיתנו יהיה רוח הקודש. כדי שנזכה לגאולה, אנחנו נמצאים עכשיו בזמן מאוד מסוגל. זה זמן שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים. היינו פעם במצוקה הזו, במצב הרבה יותר קשה מהיום. קשה לא רק פיזית, גם רוחנית, נפשית. והקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, והצלתי והבאתי וגאלתי וזה וכולי. הוא הציל אותנו והביא לנו גאולה שלמה ויפהפייה, הוציא אותנו ממצרים עד שהביא אותנו לארץ ישראל. אחים יקרים, אני רוצה לדבר איתכם היום על לצאת מעבדות לחירות. ורק ככה נוכל להביא את הגאולה השלמה. לצאת מעבדות לחירות זה לא אזיקים ומורידים את האזיקים. זה לא סורגים ומוציאים את הסורגים. עם ישראל יצא ממצרים, הוא יצא מהמנטליות של מצרים. אם אנחנו, לצערי הרב, עדיין לא יצאנו מהמנטליות של מצרים.
עדיין אנחנו חיים עם מנטליות מסוימת של עבדים היינו לפרעו במצרים. ברשותכם אני אתן הסבר קצר, מה זה מצרים? מצרים הייתה ערוות הארץ, כך אומרים חז"ל. ערוות הארץ זה המקום התמה ביותר בעולם. הכל היה שם תאוות, תאוות, כשפים ותאוות. ארץ מלאה בכשפים. מה זה כשפים? הרב עוז, אם תוכל את המיקרופון טיפה להגביע מעט, אני אודה לך מאוד. תודה רבה. השם ישמור אתכם. מה זה כישוף? אומרת הגמרא, כישוף נעשה על ידי שדים. יש היום כאלה שמשתמשים בזה. צערי הרב, השם ירחם ויציל. שמעתי על יהודי שיום אחד ראה איזה מישהי, ראתה איזה מישהי חופרת בבית קברות. בבית קברות. מישהי שהיא מכירה. חופרת שם, שמה משהו ומחסה מהאדמה. הוא רץ מיד לראות, היי הגברת חיכתה שהיא תלך, הסתקרנה לראות, מה היא קוברת בבית קברות? הלכה, חפרה, ראתה שם תמונה של מישהו, וכיתוב בערבית מאחורה. אנשים שמרחם ויציל, הולכים למחשפות ביפו, הערבים הם חזקים מאוד בכישופים. שמה לה 6,000, אחרי בירורים מתברר שהיא שמה לה 6,000 שקל על השולחן, כי יש מישהו שתובע אותה על סכום גדול שהיא חייבת לו, והיא הדרך הכי פשוטה להוריד אותו. אז איך היא תוריד אותו? הלכה למחשפת. והבן אדם הזה כבר 3 שנים סובל איסורים קשים כלענה. 3 שנים סובל איסורים, ברוך השם שהוא חי, אני אומר. זה השם מרחם, היום יש את זה, פעם היה את זה הרבה יותר. מי שהולך למקומות האלה לא ינקה. זה לא איום, אני לא מאיים חס ושלום. מי שמתעסק בדברים האלה, זה חוזר עליו כבומרנג. אי אפשר להתעסק עם כוחות של טומאה ולהגיד אני יצאתי בזול. אין כזה דבר. אל תתקרבו לדברים האלה. אל תתקרבו אפילו אם ייתנו לכם כל הון שבעולם, שמרו נפשכם מהדברים הטמאים האלה. מה זה נקרא כישוף? כישוף, דבר מאוד פשוט. יש לי מקל ביד. אני עכשיו אומר לכם, אתם רוצים לראות שאני הופך את המקל הזה לנחש? אני משביע שד, אומר לו, יש דרך להשביע אותו, שד הוא אף במהירות הבזק, אתה לא רואה את זה בעין. כשאני אומר מילה, אתה רץ, מחליף לי את המקל בנחש ושם לי ביד את הנחש. ואז הוא עומד, אומר מילה, ופתאום המקל נהפך לנחש. זה כישוף. זאת אומרת, דמיון. אין שם דבר אמת, זה לא שבאמת הוא החליף מקל לנחש, דמיון אחד גדול. אני חושב, אחים יקרים שלי, שעדיין לא הצלחנו לצאת מהעבדות של הדמיונות שלנו. ואם אתם רוצים לצאת לחופשי, אני חייב לעשות הקדמה קטנה. אני תמיד אומר את זה, אבל כשאנחנו היום בחודש של גאולה, ואני אומר לכם, כל אחד ואחד בחודש הזה, תבקשו מהקדוש ברוך הוא, שינקה לכם את השאור, את החמץ, את השקר מתוך הלב. חמץ ומצה זה אותם מרכיבים, חוץ מדבר אחד. קמח ומים, בלחם יש שמרים שמנפחים, במצה אין ניפוח. ההבדל בין לחם למצה זה אוויר. כשאנחנו מבארים את החמץ, אנחנו רוצים לבאר את השקר, את האוויר. אני רוצה ביחד איתכם היום ללמוד את השקר שיש לכל אחד ואחד מאיתנו בתוך הלב, שפוגע לנו בחירות שלנו האמיתית. אתם חושבים שאנחנו בני חורין אחים יקרים שלי, אבל לצערי הרב אנחנו הרבה פעמים עבדים לא תחת שלשלאות, אבל יותר גרוע משלשלאות. יש בן אדם עכשיו שיושב בבית הסוהר חס ושלום לא עליו אחד מעם ישראל, אבל שמח וטוב לב, מבסוט מהחיים, יש לו 3 ארוחות ביום, יושן, קם, נח, עושה התעמלות, הכל בסדר. יש בן אדם שיושב בבית שלו, כולו מלא בחרדות, כולו מלא בדאגות, הוא מפחד לצאת מהבית שלו, הוא לא בן חורין. אשמתו או לא באשמתו, נלמד עוד מעט איך לצאת מזה. יש אדם שהוא מכור לתאוות שלו, הוא לא בן חורין. אדם שמכור לתאוות אוכל, הוא לא בן חורין אמיתי. זה נשמע לכם קצת הזוי, אני יודע, אבל תדעו לכם. אדם שמכור לתאוות אוכל, שאין לו אוכל טעים, ורוב הזמן אנחנו אוכלים, רוב החיים שלנו אנחנו אוכלים אוכל פשוט. פעם ביום, פעם בשבוע הולכים למסעדה. רוב החיים שלנו זה אוכל פשוט, סנדוויצ'ים, אוכל שהאישה מכינה בצהריים, אוכלים, מגיע שבת, אוכלים אוכל יותר טוב. אדם שהוא בעל תאווה, הכוונה יש לו, הוא לא משתלט על עצמו, הוא לא בן חורין, הוא לא גיבור שכובש את יצרו, אלא היצר מוביל לו את החיים ויש לו תאווה לאוכל, אז הוא מסכן. למה הוא מסכן?
כי ברגע שהוא אוכל מנה משובחת, הוא ברקיע השמיני. ברגע שהוא אוכל אוכל פשוט, הוא עצוב. הוא, לא, הוא מרגיש חסר ערך, חסר, זה לא, אין לו את הנעת החך. זאת אומרת שרוב החיים שלו, הוא חי בחיים לא טובים, כי אין לו. זה, להבדיל, אין לו לפי הבדלות, להבדיל, מסכן, אני באמת לא שופט אותם. נרקומן. מה זה נרקומן? הוא בן חורין או עבד? כולם מבינים שהוא עבד גדול. למה הוא עבד? יש לו את המנה שלו, הוא בהיי, אין לו את המנה שלו, הוא בפרקוסים. אז מה, איזה בן חורין אתה נשמה? אתה עבד של הסם. יש הרבה אנשים בחיים שלנו, ותדעו לכם, אחים יקרים, לא יהיה לכם חיים מאושרים אם תהיו עבדים. אני גם מדבר לעצמי, אני יגאל כהן, ברור, יש לי גם את התאוות שלי, וגם את העבודות שלי, וגם את ה... יונדה אפורה, להזיז אותה, זה מפריע שם, בבקשה. אני חוזר עוד פעם. איך זה מתקשר לגאולה? אני רוצה להסביר לכם משהו, איך זה מתקשר לגאולה. לפני תשעה באב, או בתשעה באב, בכל מקום בארץ ובעולם שתלך ותשמע הרצאה של רב, ידברו איתך על אהבת חינם. אהבת חינם. כי כתוב בגמרא שבית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם, והוא ייבנה בגלל אהבת חינם. וכולם מדברים בלהט, כולל אותי. מדברים בלהט לאהוב אהבת חינם. מספיק עם השנאה. עובר תשעה באב, אני לא יודע אפילו אם מוצא תשעה באב להגזים, אבל יום אחרי זה, יומיים אחרי זה, כולם חוזרים למסלול. מי ששונא את חברו ממשיך לשנוא אותו, פוליטיקאים שמנסים לרדוף אחרי פוליטיקאים אחרים ממשיכים בדרך שלהם, לשון הרע, שנאת חינם, התקשורת ממשיכה בעבודת הקודש שלה, ממשיכה להשפיל, להרוס משפחות, להרוס חיים של בני אדם, אם זה בדברים נכונים, אם זה בדברים לא נכונים. למה לא מצליחים לאהוב אהבת חינם? למה אנחנו לא מצליחים לא לשנוא בני אדם? לפרגן לאדם באשר הוא. זה כל כך קשה. התשובה היא, אחים יקרים, כי לא, אנחנו לא יוצאים לחירות. אנחנו לא מצליחים להשתעבד מהיצר המטורף. אני אתן לכם דוגמה. קחו את הקנאה שנדבר עליה בהמשך. קנאה. וזה יכול להיות מהלבל הקטן ביותר. אני לא יודע, אין אדם פשוט, אין יהודי פשוט, אבל באדם הכי פשוט בעולם, אפילו שנורר. אני ראיתי שנורר ניגש אליי, ביקש ממני כסף. לא חושב, הלכתי פה בבני ברק, ניגש אליי, ביקש ממני כסף, נתתי לו. נתתי לו, זוכר, 20, 50 שקל. הוא אומר לי, עוד כבוד הרב, עוד כבוד הרב. פתאום קפץ עליו מישהו מהחוץ, צועק עליו, אתה לא מתבייש? הרב נתן לך את הזה. אמרתי, לא צריך לריב, לא צריך, הכל בסדר. זה מה שיש לי לתת, תהיה בריא. בסוף התברר שהוא גם שנורר. הוא גם ביקש ממני כסף אחרי זה. הוא לא רוצה שהוא יגמור לו את הכסף, אז הוא בא לצעוק עליו. ואתה יודע, אני קולט ועכשיו אני רואה שני שנוררים. כאילו, מה יש לך לקנות בשני? אתה שנורר והוא שנורר. כאילו, אתם שניכם פושטים יד. גם שם יש קינה. וואלה, הוא קיבל 50 שקל, הוא רוצה עוד? לא, בחיים אני לא אתן לו. לא, בחיים אני לא... הוא מסכן כדרי קיבל פחות. מהאדם הפשוט ביותר בעולם. ועד האדם הגבוה ביותר בעולם. זה יכול להיות האדם בעל המעמד הגדול ביותר בעולם. כשאתה מכור לקנאה שלך, באח שלי, אח יקר שלי, אתה חי בעולם, שום דבר לא יהיה טעים לך. אחים יקרים, תקשיבו טוב, אני אומר לכם, שום דבר בעולם לא יהיה טעים לך. כי תמיד יהיה מישהו מעליך. איך בן אדם שיש בו מידת קנאה יכול באיזשהו סיטואציה בחיים שלו להגיע לאהבת חינם? אין סרט כזה. זה בלתי אפשרי. הדרך היחידה שבה נוכל להביא את הגאולה האמיתית לעם ישראל, זה לא מתחיל בכלל, זה מתחיל בפרט. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לבאר את העבד שמתוכו. עבד למה? אני אסביר. אנחנו עבדים לכל כך הרבה דברים. ואתם יודעים מה הראיה הכי טובה? אני שואל מבוגרים, אנשים מבוגרים שחיו בפשיטות הרבה יותר גדולה מאיתנו. חיו עם כלום כסף, צנע, כלום, ממש, אומללות מבחינה גשמית, אבל עושר אמיתי היה להם בלב. ישבו משפחות, דפקו בדלת של אחד מהשני, עשו ליל הסדר ביחד. אני זוכר אצל סבא שלי, דירת עמידר ברמלה. היינו יושבים כל המשפחה על שטיח, אבל היינו נהנים, באמת עניים מרודים. אבל היינו נהנים. היה לנו טוב. היום, אחים יקרים, העולם הזה, היצר הרע, מצליח לקחת אותנו למקומות כאלה שאנחנו עבדים. אתם יודעים מה אנחנו עבדים?
בגלל זה אנחנו לא נהנים מהחיים. אחד אמר לי, אתה יודע למה באים אליך הרבה להרצאות שלך? כי כולם רוצים להיות קצת, להכניס להם קצת שמחה בלב. אני לא יודע, אולי הוא צודק. כל כך הרבה אנשים, ויש להם. יש להם הכל, אבל ריבונו של עולם, למה אני לא מאושר? למה אני לא שמח באשתי? למה אני לא שמח בבית שלי? למה אני לא שמח בבגדים שלי, בילדים שלי, בחברים שלי, בעולם שאלוקים חנן אותי? למה אני לא מצליח להיות שמח? אני אדבר על כמה נקודות אחים יקרים, שבאמת עצה טובה מאוהב, כדאי לכם לנצח אותם. אני לא אצליח לפרט על כולם, אבל בואו נתחיל בעזרת השם. כל מיני סוגים, התמכרויות, עבדות שלנו לחומר מסוים, ואנחנו בלעדיהם לא מאושרים. נתחיל בתאוות האכילה. זה דבר שאני לא אוהב לדבר עליו, כי אני לא בן אדם שאוהב להטיף. אל תאכל, אל תהיה לך תאווה, אבל אני בא ממקום אחר לגמרי היום. אני בא ממקום שאומר לכם, אחים יקרים, מי שמכור ללשון שלו, מי שהתענוגות שלו באים דרך הלשון, הוא פשוט בן אדם מסכן. כי אם התענוג שלך בא דרך הלשון, אתה כל כך תלוי בלשון שלך, אתה כל כך תלוי ברמת האוכל שאתה אוכל, שלצערי הרב, כנראה שרוב החיים שלך יהיו חיים ללא הנאה. כי כמו שאמרתי לכם, רוב הזמן אנחנו אוכלים דברים פשוטים. אפילו עוף, מרק, אורז, זה אוכל פשוט בשבת, בחג, באיזה חתונה. אתה רואה אנשים שבאים, אתה יודע הכי כואב לי? אנשים עושים מנה 200 שקל, 250 שקל. אני אומר לו, אחי, למה אתה צריך 250 שקל? גם ככה אין לך כסף, גם ככה אתה בקושי חוסך. תחסוך לבית, תעשה חתונה 100 שקל מנה, 150 שקל מנה, למה הגעת ל-250? הוא אומר לי, הרב, אם אני לא מביא 250, כולם מלכלכים עליי. איזה אוכל מגעיל, איזה... באמת אתם באים... לא אתם. בן אדם בא לחתונה ומלכלך על האוכל, בשביל זה באת לחתונה. אני מתבייש בשבילו. תשמע, האוכל, אתה יודע, הבקר לא היה רך מספיק, והעוף לא היה צלוי מספיק, והפפריקה שם, לא יודע, התקמצנו על הפפריקה, והאוכל קצת היה תפל. איזה, מה, זה הרמה שלך נשמה. אתה בא לשמח חתן וקלה, עכשיו מקימים בית, השתבח שמו לעד, ואתה חוזר הביתה עם אשתך, בוא'נה, זה רדוד בעיניי, זה מה זה רדוד? נשמה, תתעלה על עצמך. שם אתה נמצא. עכשיו, אתם מבינים כמה בן אדם רדוד זה בן אדם שהכרס שלו שולטת בו? שזאת אומרת, היה אוכל טעים, אני חוזר הביתה, תשמע, היה אוכל מדהים, נו, וזה, זה מה ש... זה לא ימלא אותך באושר. מחילה מקוותכם, מכל יוצא ומחר אתה קם רעב, זהו. ולצערי הרב, בני אדם, לפעמים בתאוות שלהם, בתאוות שלהם, דרך אגב, יש לי משהו שאני חייב להגיד לכם. המילה תאווה, תאווה, היא מילה מאוד מאוד כוללת. אני מבקש הקשבה רגע. בסדר? שנייה אחת למי שמנמנם קצת, כדאי לכם עכשיו להקשיב. תאווה זה אומר שאני לא משתלט על היצרים שלי. אני אתן דוגמה כדי להסביר את הדבר. אדם עובר ברחוב, רואה אישה יפה. היצר, הקדוש ברוך הוא ברא לו יצר, תאווה. צריך להשתלט עליה. כולם מבינים את זה, נכון? היא לא שלך, מיוחד אם יש את איש. תרגוע את העיניים, תמשיך הלאה. תשתלט על התאווה, אוקיי? תאווה זה דבר כולל. זאת אומרת, הגוף שלנו, להבדיל, כמו באוכל, כמו בהמה. אתה רוכב על סוס, הוא רואה איזה חיטה יפה, הוא דנביס, לוקח, יש לו תאווה, הוא לוקח. אדם, עכשיו, תאווה זה אוכל, נשים, כסף, כבוד, בגדים, תאווה, תאווה, תאווה. הרגש משתלט ואתה תאב לזה. מי שלא מצליח להשתלט על התאווה שלו, התאווה שלו יכולה לפוצץ אותו ולהוציא אותו מן העולם. זה לא ייגמר באוכל. אדם שיש לו תאווה לאוכל, יש לו בוודאי תאווה גם לנשים. איך אני יודע? יש לו גם תאווה לכבוד. יש לו גם תאווה לכסף. איך אני יודע את זה? כי הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם יצר בהמי. כל אחד יודע את זה. נולדנו עם יצר בהמי. זה התפקיד שלנו בעולם. מה זה יצר בהמי? רואה, רוצה. תלכו עם תינוק בסופר. יש משהו שהוא לא רוצה מהסופר? אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה. יצר בהמי. ומיד רוצה לחטוף, לחטוף, לחטוף. התאווה שלנו לא נגמרת. כל דבר יפה אתה רוצה. אם ראית עכשיו רב, שמחו לו כפיים באיזושהי הרצאה, וכביכול זה נראה לך יפה, מה אתה אומר? אם אתה לא משתלט על התאווה, אני רוצה כבוד.
ראית בן אדם עם מרצדס, אתה אומר, אני רוצה מרצדס. ראית בן אדם עם אישה יפה, אתה אומר, אני רוצה אישה יפה. ראית בן אדם עם איזה נעל נייק מאוד מאוד מעניינת ויפה, מיד התאווה שלך אומרת, אני רוצה את זה. התאווה מושכת אותנו שאנחנו רוצים הכל. ובסוף מה אנחנו נשארים? רבע, 10%, 1%, ולפעמים עם כלום. מה עשה לנו התאווה? אני רוצה, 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 בסוף נשאר עם חצי, ואני נשאר כל הזמן רעב. אני כל הזמן לא מסופק. מי שיצליח להשתלט על התאווה, לא רוצה, לא רוצה, אני שולט על התאווה שלי. ראיתי משהו יפה? לא רוצה. לא שלי? לא רוצה. טוב לי בבית שלי. קחו בית יפה. אתה מגיע עכשיו לאיזה בית בסביון, בהרצליה פיתוח, וילה, ומה זה, בתים וזה. אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. מה אתם אומרים? מה רע בזה? אז אני רוצה ללמוד איתכם ביחד. נשמה טהורה שלי. אחרי שראית דבר כל כך יפה, חמדת אותו, חשקת אותו, אתה תחזור אליך הביתה, אין לך עציצים, אני גר בבני ברק, השתבח שמו לעד, אני לא, אין מצב שיהיה לי דשא, כאילו, רק עם מות המשיח, אם הוא ירחיב פה את בני ברק, יעשה פה משהו, יהיה לי איזה פיסת דשא. כאילו, בסופו של דבר אתה חוזר הביתה, נשמה. אתה חוזר הביתה, ותמיד, תמיד יישאר כאן. עכשיו אתם מבינים למה אנשים לא נהנים? העולם שלנו נותן דרור לתאווה. סיפרתי את זה בהרצאות השבוע. הייתי פעם בקופת חולים, הלכתי לעשות זריקה לחיסון לאלרגיה. אני יושב, היה שם התוכנית, היה טלוויזיה מולי. בדרך כלל יש טלוויזיה, אני לא מסתכל. אבל הסתכלתי לרגע, ראיתי תוכנית מאסטר שף. מאסטר שף. תוכנית אוכל, השתבח שמו לעד. אוי, חזרתי הביתה, השתבח שמו. מה היה בתוכנית? קודם כל, ברוך השם, בחור גדול, רחב ממדים, אבל באמת רחב ממדים. עומד ותואם, ועושה אכילה, התביישתי בשבילו, מה אתה פרה? מה זה? אני מתבייש, בוא נשמע, מה, איפה הרמה, נשמה? עכשיו, משהו יותר קרוע מזה. אנשים לא מודעים לזה. היה שם, השתבח שמו לעד, הבחור על המזל שלי הכין כיסני טלה. בשר טלה ממולא בפיסטוק חלבי. הוא מכין כיסנים כאלה, אללה, משתבח שמול העד, יהיה הבבא, אתה עומד עכשיו, בחיים שלי לא אכלתי כזה דבר, זה, מה, זה נשמע מעניין. אללה מזל שלי, אני חוזר הביתה, ואני שואל את אשתי, מה יש לאכול אשתי? שניצל טבעול עם קוסקוס חנק. אתם יודעים מה זה לרדת מכיסני טלה לשניצל טבעול עם קוסקוס חנק? תגיד לי, מה אתה עושה, נשמה? עכשיו, כולם רואים ואומרים, יאללה, בוא ניתן דרור לתאוות שלנו. אני לא מדבר איתכם עכשיו בתור עולם הזה רב, תלמיד חכם, בורא עולם לא רוצה את זה. אני שואל אתכם שאלה. האם אתם רוצים להיות כל החיים שלכם עבדים לעיניים שלכם, לבטן שלכם, ללשון שלכם, לתאוות שלכם? אתם יודעים מה זה בן חורין אמיתי? בן חורין אמיתי שאוכל סנדוויץ' גבינה לבנה, עגבניה בפנים, ואומר, בורא עולם, טעים לי, טוב לי, לא יחסר לך כלום, תמיד תמצא את הסנדוויץ' הזה עם העגבניה, הנשמה. תמיד יהיה לך טעים, תמיד תהיה אדם פשוט. גם אם אלוהים חנן אותך ויש לך אפשרות, ואתה אוכל במסעדת יוקרה ואתה אוכל בשר, זה סך הכל אוכל. שהמצב רוח שלך לא יהיה תלוי, לפעמים אני תקוע במקומות, וברוך השם, אני לוקח איתי שקדים, לוקח איתי בוטנים, קונה בקבוק מים, באיזה שדה תעופה שיהיה, אוכל שקדים, אוכל את זה, מבסוט, שבע בבטן, טוב לי. נגעתי בקטנה בנקודה הזו. גבר שמתעצבן שהאוכל של אשתו לא היה טעים. תסלחו לי, זה קורה המון. במיוחד בשנה הראשונה של נישואים, האישה עדיין שתהיה בריאה, היא אצל אימא, היא לא יודעת לבשל. היא לומדת לבשל. האוכל יצא לא טעים, הבעל מתחיל להתפוצץ, נשמה טהורה שלי. מה, אתה לא יודע להשתלט על התאווה שלך? אתה לא יודע לשלוט ביצר הזה שלוקח אותך למקומות כל כך לא יפים וטובים? תירגע, זה סך הכל אוכל. נעבור לנקודה אחרת. קצת כואבת, אני לא מתכוון לפגוע באף אחד. כוונתי טהורה. אני רק אומר לכם, אני גם הייתי צעיר פעם. והסתכלתי על יופי, הייתה לי אפילו בלורית פעם. כן, והייתי עם זקן מסודר כזה. והייתי קונה חליפות כאלה. אתה יודע, לא משוגעות, אבל תמיד חיפשתי את החליפה היפה, בתור בחור צעיר.
היום כשאני מסתכל על זה, אדם שבחור, בלי לפגוע אחרי מקרים, אני באמת מקבל את כולם, אני רק אתן לכם עצה טובה. אדם שמחור ליופי, למותגים, לשופוני, תסלחו לי, הוא עבד. הוא עבד. כמה פעמים יצא לכם ללבוש, אני לא יודע מה קורה היום, אבל לפעמים אני רואה בחור שמתארח אצלי, הולך עם חליפה ומכנסיים טייץ. אתם מכירים את המכנסיים טייץ? הוא מתיישב על הכיסא, אתה שומע... ואני אומר, בוא נוח לך ללכת עם מכנסיים כאלה צמודות? וחליפה גם כן, אתה יודע, יושבת עליו. הוא יושב ככה, הוא בקושי מצליח להרים את הידיים, כי זה חונק, זה חליפת חנק. עכשיו אני אומר, בן אדם, נשמה, זה נראה שאתה סובל. למה אתה לובש את החליפה? כאילו, השקעת ב-500, 600 אלף שקל על חליפה שהיא לא נוחה לך. כי זה יפה. כי זה מה שהולך באופנה. היום יש באופנה, ראיתי מכנסיים, ברוגז עם הנעליים, ובלי גרביים. ראיתם? זה אופנה חדשה, או שזה גרב כזה, חצי. עכשיו, תגידי, לא קר לך בין המכנסיים לזה? אני רואה אותו בחורף, הולך מכנסיים למעלה, ברוגז כאלה, כמו כזה חצי, שלושת רבעי כזה. לא, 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 לא מתכוון לפגוע. לא מתכוון. באמת, תלכו איך שאתם רוצים, אני באמת רוצה להבין. מה קורה פה? וואלה, קר לי רק לראות אותו. מה, תשים גרביים, נשמה, שים גרב גדולה, ארוכה, שתחסה לך את הרגל. לא יודע, אני מרגיש קר בגללו. עכשיו, זה האופנה. זה האופנה. יש ישנם נשים שיהיו בריאות הולכות לחתונה, שש שעות היא לא נושמת. היא סוגרת, הולכת לחתונה, מזל טוב, מזל טוב, בקושי זה... למה? למה לא ללכת עם בגדים רחבים, כמו שאתה אוהב, בגלל מה אנשים יגידו עליך? עוד עבד נשמה. אתה חי בעולם, מה יגידו... יש עבד יותר גדול מזה? מבן אדם שכל יום חייב הופעה, הוא חייב את הבלורית בסנטה, בסערה, בדיוק כשהסערה, 17 שערות ימינה, 13 אחורה, חייב להיות בפס או בשביל או בזה או בגבה שמסתדרת לו בצורה כזו. למה? כי אני הולך לחבר'ה וכולם אומרים לי, גבר, אתה גבר. תסלחו לי אחים יקרים, חז"ל לימדו אותנו איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. בבקשה מכם, תפסיקו לעשות חשבון לבני אדם, אתם תהיו אנשים טובים ומאושרים. תלך, להיות יפה זה נחמד. אני לא אומר להיות מכוער. בא לך לסדר את השיער שלך, אבל אם מתפזר לך השיער, אתה לא רץ לשירותים עכשיו ועם רוק, מתחיל לסדר אותו ומשתלל. תזרום נשמה, תפסיק כבר לעשות חשבון. אתה זה שופוני, אתה חוזר הביתה נשמה, אתה חושב שאנשים אחרי הגב אומרים, וואלה, הוא גבר, הוא גבר, יש לו תסרוקת יפה. מי רואה את זה בכלל? אתה חושב שמישהו ברחוב ידבר עליך או יזכור אחרי חודש עם איזה בגד הרבצת הופעה? בדרך כלל ילכלכו אחריך. אם תהיה חתיך ויפה, ילכלכו אחריך, כי יקנו בך. שקר! דמיון! אני הולך ברחוב, תראו אותי, תראו אותי, תראו אותי, תראו אותי, תראו אותי, תראו את זה, תספורת חדשה, תראו את הזה שלי, תראו את הזה שלי, תראו את השעון שלי, תראו את המכונית שלי, תראו את הזה, תראו את הזה, תראו אותי! ואוי ואבוי, אם יום אחד לא יסתכלו עליי ברחוב, יואו, בשביל מה אני חי? לא שווה לחיות, אף אחד לא יסתכל עליי היום, אף אחד לא יחמיא לי היום על כמה שאני זה וכמה שאני זה. נשים, אני יודע שאישה רוצה להיות, אבל לעולם אל תלבשו בגדים בגלל חברים. אל תהיו מכורים למותגים. אני רוצה להגיד לכם משפט אחד. אני מקווה שתאמינו לי, כי זה יוצא לי מעומק ליבי. יעריכו אתכם רק כשתפסיקו להיות חקיינים ותהיו אתם. בא לך ללבוש בוס, בא לך ללבוש תנין, בא לך ללבוש, סיפרתי לכם על ההוא עם הגוצ'י בארצות הברית. הוא אומר לי, הרב, זה נעלי בית של גוצ'י. אמרתי לו, כמה עלה לך? 800 דולר. רציתי לקחת את הקפקף לתת לו אותו על הראש. אתה יודע כמה עניים, כמה מנות של פסח הייתי עושה ב-800 דולר? נעלי בית, שוק הקרמל, 10 שקל, השתבח שמו לעד, יופי של נעלי בית עם האצבע, אתה הולך 3 שבועות, 4 שבועות, תקנה עוד אחד, מה קרה? שם, 800 דולר נעלי, אבל זה גוצ'י! סתם! שכולם, הנה גוצ'י. עכשיו, אחים יקרים שלי, אני יודע שזה נותן הרגשה טובה. אני רוצה להגיד לכם דבר, אם תאמינו לי, אתם תוכלו להיגמל מזה. אתם יודעים מתי יעריכו אתכם?
כשאתה לא בא ואומר במילים פשוטות, באתי להרשים אותך. כשאתה בא עם הופעה, כשכולה אומרת, תראו אותי, בלב צוחקים עליך. אתה לא אמיתי, נשמה. באת עם חולצה, נוח לך חולצה כזאת, כזאת, תלבש אותה בגלל שנוחה, לא בגלל אחרים. לא בגלל אף אחד בעולם. תלבש חולצה, לא בגלל המותג שלה. תלבש נעליים, לא בגלל הסמל שיש על הנעליים. תלבש נעליים שנוחות לך, שטובות לך. אל תהיה עבד של אחרים. הסיבה העיקרית שלנו, וזה אני אומר לכם, על עצמי אני יודע, מה יגידו עליי אחרים? יש עבד יותר גדול מאחד שכל הזמן חי, מה יגידו עליי אנשים? אתה לא תעשה את הדברים שנוח לך. אתה לא תלבש את הבגדים, אתה לא תחיה את החיים שנוח לך, כי אנשים יגידו עליך. מה אכפת לך מהם? ותדעו לכם, המנהיגים הגדולים ביותר בעולם, שהיו מאז ומתמיד, היו אנשים שלא אמרו לציבור לאן ללכת. הלכו, והציבור הלך אחריהם. מנהיג זה לא בא, מסתובב לציבור, אומר להם, איפה? והציבור אומר לו, תלך לשם. לא! מנהיג זה אדם שיש לו דרך. אדם שיש לו את האמת שלו מול העיניים, הוא הולך עם האמת, הציבור רואה את האמת שלו והולך אחריך. זה מנהיג אמיתי. אם אתם רוצים להנהיג גם בבית שלכם, הילדים שלכם, בעבודה שלכם, תהיו אתם. מה אני רוצה מהחיים שלי? יש בן אדם רוצה להיות דתי, רוצה לשמור שבת, יש אישה שרוצה ללכת בצניעות, היא יודעת כבר, זה לא בשבילי. אבל מה יגידו לי החברות? יעריצו אותך. כי אתה איש אמת. כי אדם עם עקרונות. כי אדם לא, יש לו, קוראים לזה ברחוב, עמוד שדרה. יש לו עמוד שדרה. הוא לא מתנענע לכל רוח. יואו, היום כך, מחר כך ומחר כך. אמרו לי פעם, אמרו לי, תשמע, אתה מרצה בפני, פחות, לא דתיים כל כך וכל מיני דברים כאלה. אתה צריך הופעה, אחי. אתה צריך הופעה. אמרתי, מה זה הופעה? אמרו לי, זקן צרפתי, אתה יודע, זקן קטן כזה צרפתי, מרשים כזה. קצת לורית, עם כיפה, אבל כשיהיה ככה, איזה גבעה קטנה כזו, משהו כזה מרשים, למעלה, משהו. תראה כזה מכובד. חולצות, לא אתה עולה חולצות כאלה. רחבות, תלך, חולצה, אתה יודע, איך קוראים לזה היום, custom made, אני... סלים פיט כזה, אתה יודע, תלך, כאילו, מה יש לי להראות, יש את הבעש עם הולדה, אבל אני רואה את הבטן, אבל... אחים יקרים שלי, אני אומר לכם, הציבור מריח בן אדם שהוא רק בא למצוא חן. מדבר מילים גבוהות, כן וכן ומילים, זה, אתה יודע שאני בעצמי לא מבין, כן? האינסטלציה והפרגילציה והסבזילציה, איך הביתה עם פינצלציה, פרצילציה, דבר איתי עברית נשמה, מה אתה מוכר לי פה לוקשים? בן אדם שמנסה להרשים בסופו של דבר, בזים לו בלב. בזים לך, אחי. תהיה מי שאתה, נשמה. תהיה אתה, אני ככה, אני אוהב ככה, נוח לי עם הבגדים האלה, נוח לי עם הזקן, נוח לי עם קרחת, נוח לי בחיים שלי, נוח לי ללכת, יש לי נעליים של זקנים, אשתי אומרת לי, מספיק כבר, לכבוד שבת, תקנה נעליים שתראה, אתה יודע, אתה לא בן 70. בין 70, תשים נעליים כאלה של הזקנים, תלך עם נעליים נורמליות. זה הכי נוח לי, לא רוצה. לא רוצה. יש לי אחד שיש לו חנות נעליים באמריקה, כל פעם אני אומר לי, הרב, בוא, אני אבל לך הופעה, זה ההופעה הכי יפה בעולם. נוח לי ברגל, הכי יפה בעולם. זאת אהבה מסוימת. אל תהיו מכורים. זה עבודה מאוד קשה. אני קראתי מחקר לאחרונה של אנשים שסובלים מחרדות. אולי החרדה העיקרית, שקורית לנו במוח, חרדה נובעת, אני סתם ככה עכשיו אני אגיד לכם מה שקראתי, חרדה נובעת, המוח כל הזמן סורק. יש לנו חלק במוח שהוא מציל אותנו מצריפות, מבעיות, מכל מיני. אז הוא סורק, יש בעיה, יש בעיה, יש בעיה, יש בעיה, הוא כל הזמן סורק. יש חלק במוח שכל הזמן סורק. לכן אתה רואה שאף משהו אנחנו קופצים מיד. זה החלק הזה שסורק, כמו רדאר. רדאר שבעצם בוחן כל הזמן, יש תקלות, יש בעיות. כשאדם סובל מחרדות, המוח שלו כל הזמן סורק, כל הזמן מחפש בעיות, מחפש צרות, מחפש דאגות, מחפש יו, שלא יקרה פה, שלא יקרה פה. המוח כל הזמן דואג. אחת הדאגות הגדולות ביותר בעולם זה מאנשים. שהוא לא ידבר עליי, שהוא לא ידבר עליי, שזה לא יפגע בי, שזה לא ילכלך עליי, שזה לא ירד לי, שזה לא ילך לי וזה לא ילך לי. תראו מה זה. אנחנו יכולים לשבת בגן עדן של העולם, והמוח שלנו כל הזמן דואג, מה הוא יגיד עליי, מה ידבר עליי, תגיד לי, הייתי יפה היום, הייתי זה יפה, דיברתי יפה, לא דיברתי יפה. יש לי את זה, אני יודע שזה עבד, ואני רוצה לצאת לחורים.
אני רוצה לצאת לחורין, שאני יוצא מהרצאה, אני לא מעניין אותי בכלל. עשיתי את שלי, דיברתי, נתתי, אני נותן 100%, משתדל לתת 100% ממני. יוצא לי, מה שה100% שלי זה בעולם מחליט. יצא לי טוב, אתמול הייתי בהרצאה בירושלים. היה לי הרצאה מאוד קשה. היה חושך. שמו לי שתי פרוג'קטורים, משתבח שמול עד, אני כל הזמן מסונבר בעיניים, מזיע. אולם ענק, חם, ומלא רעש מסביב, לא מסייר, יש לי הפרעת קשב, ריכוז רעש מבלבל אותי. הרגשתי, הרצאה לא הייתה, לא כמו שרציתי. לא כמו שרציתי. אז מה, אני אחזור הביתה עצוב, בגלל שקופלוני, אלמוני, שלמוני ודלמוני? למה? למה? למה אני ארוס את המצב רוח שלי בגלל... שתהיו בריאים, אני עשיתי את שלי. וזה קורה הרבה בחיים שלנו, אנחנו מאוכזבים. עוד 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 עבדות, אכזבות. וואי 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 וואי. אחים יקרים שלי, מחלה של הדור. אכזבות, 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 אחים יקרים שלי, אני יודע את זה מעצמי, מהבשר שלי. היום שלחתי ספר לראש הישיבה. הרב מזוד השם ישלח לו רפואה שלמה, איזה צדיק. תראו איזה יהודי צדיק. החתן שלו התקשר אליי. הרב בבית חולים עכשיו. הוא עבר ביום ראשון שמשלח לו רפואה שלמה, עבר ניתוח. החתן שלו מתקשר אליי, אומר לי, הרב יגאל, ראש הישיבה ביקש ממני לשאול איך אתה מרגיש. אמרתי לו, למה? בפורים הלכתי לקבל ממנו ברכה, סיפרתי לכם שנהיה בריא. הרב בבית החולים זכר ושלח לי לשאול אם אני מרגיש טוב, ברוך השם, יצאתי מזה או עוד לא יצאתי מזה. שלחתי לו ספר עם הקדשה. ספר החדש שיצא, אני אדבר עליו בהמשך. כתבתי לו, למורי ורבי היקר, אהוב ליבי. ספר זה כתבתי כתוצאה מכל המאורעות הקשים שעברו עליי בחיים. ככה יצא לי. ואני אומר לכם, אחים יקרים, אני אומר לכם עכשיו את הנושא של אכזבות, זה בוער בי. אני פרפקציוניסט בטבע שלי. זו מחלה. אני לא רוצה להגיד מחלת נפש, זה לא מחלת נפש, אבל זו הפרעה קשה מאוד, השתבח שמו לעד. ואני מברך אתכם שתהיו שמחים בחלקכם. ואל תהיו מאוכזבים. העולם שלנו עבד. אתה לא בן חורין אם אתה כל הזמן מאוכזב. שמעת אח שלי? אתה לא בן חורין. אדם שכל הזמן הולך לישון ואומר, היו לי 200 איש בשיעור, היום אני כבר לא כזה. אבל אני אומר לכם, זה בוער, היצר, אני שומע אותו מהתת מודע מדבר אל היגאל, מה עשית היום? מה עשית? מה? הרווחת 500 שקל? זה כסף זה? זה 500 שקל זה כסף? זה מה שאתה שווה? מה למדת היום? דף גמרא, שני דפי גמרא, שולחן ערוך, נתת שיעור פה? מה, נתת שעה שיעור? זה מה שאתה שווה? ומה, עם אשתך והילדים שלך? יש לך רק 5 בנות, זה מה שאתה שווה. אני אומר לכם, החיים שלנו, מי שלא מצליח להשתלט על זה, אח יקר שלי, שום דבר בעולם לא יהיה טעים לך, כולל אשתך וכולל בעלך. כי היצר הרע, אתה יודע, כל הזמן מפתח לנו, משגע אותנו. לא הגעת לשם, אתה לא שווה כלום. עכשיו תראו מה מצחיק. אתה יודע מה מצחיק? זה לא נגמר לעולם. כשהייתי אברך צעיר, והרווחתי 1,800 שקל בחודש, כן, זו הייתה המשכורת שלי, במשך הרבה שנים, אז היצר היה אומר לי, מה אתה שווה? אתה מרוויח 1,800 שקל בחודש. כשברוך השם התחלתי למסור שיעור והרווחתי 3,000 שקל בחודש, זה לא נגמר. הוא עדיין אומר לך, מה אתה שווה 3,000 שקל? זה עולה ל-5, הוא יגיד לך, אתה לא שווה 5, תגיע ל-100,000 שקל בחודש, 100,000 שקל בחודש, מה תגידו? טוב, זהו, מספיק, חלה, שחרר אותי, תראה, הגעתי ל-100. חותם לכם שלא. כשאתם בעזרת השם, אם תיסו לחוץ לארץ, זה משהו מדהים. בהתחלה אתה נוסע מחלקת תיירים. מחלקת תיירים, 12 שעות ככה, משתבח שמו לעד, מגיע לשם, צריך יומיים, רק ליישר את האיברים. 12 שעות. ואתה אומר, ריבונו של עולם, מתי אני אזכה לעבור למחלקה המשודרגת, לביזנס? ואז פתאום מישהו שולח לך הזמנה, קח, ביזנס, תבוא. אתה יושב בביזנס, בפעם הראשונה יש בביזנס, אתה לוחץ על כפתור, זה נהיה מיטה. אתה לא מאמין. מה, אני יכול לישון? מיטה, מתפנק. ועכשיו, שתבח שמול עד. עכשיו, זו מיטה שזה כיסא של 3 חלקים, זה לא מיטה יעני זה. אתה יושב על המיטה, ואז פתאום אתה מרגיש שזה כאב בגב, ואז היצר הרע אומר לך, אין לך מטוס פרטי הרי. מה אתה שווה? יש אנשים שיש להם מטוס פרטי.
עולים, ביתה, סדינים, שוכב. אחים יקרים שלי, זה לעולם לא נגמר. אתם רוצים פעם אחת ליהנות? התאווה הזו, התאווה הזו של אני חייב להיות מושלם, אני חייב להצליח, אני חייב להביא את האישה המושלמת ביותר בעולם, בשבילי כמובן. ואח יקר שלי, אין כזה סרט. לכל אחד, והקדוש ברוך הוא עשה את זה בכוונה, יש מריבות, יש ויכוחים, יש חוסר הסכמות, יש לפעמים צעקות, גם אם אשתך באמת אשת חיל, יש חוסר הסכמה. יש מושלם? מי שרוצה, בחור צעיר רווק שלי, מתוק שלי. אם אתה חולם, קבל את האישה המושלמת בעולם, לא רוצה להחזב אותך, אתה לא תהנה ממנה בחיים. אין מושלם. אין כזה דבר. לא תשיגו מושלם, כי רק בורא עולם הוא המושלם. בן אדם עם אמונה, וזה אני אומר, זה יציאה לחופשי. יציאה לחופשי זה ללכת לישון בבית. ללכת את החיים בבוקר שלך, בקפה שלך, בזה שאתה הולך לעבודה ולהגיד, זה השם נתן לי, זה הכי טוב בעולם. הבגדים שיש עליי עכשיו, אין סוף לאיזה בגדים אפשר לקנות, אין סוף. אין סוף לאיזה נעליים אפשר לקנות, אין סוף למיקרופון שאפשר לקנות. יש מיקרופונים מלכותיים שאני מדבר, אני עכשיו צועק, שאני לא צריך לצעוק, שאני לא צריך להרים את הקול. יש כל כך הרבה דברים טובים שאני יכול להשיג, ואני לעולם לא אשיג אותם. כי גם אם אני אשיג אותם, אני לא אסווה. זה פירוש המילה אכזבה. גברת יקרה, כמה פעמים היית מאוכזבת מעצמך? כמה פעמים היית מאוכזב מעצמך? לא הלך לך. כשאני כותב את הספר, כשכתבתי את הספר הזה, היו לי ימים שלא הצלחתי לכתוב מילה. ואני אומר לעצמי, מה זה? זה לא שווה, כאילו, אני לא מצליח לכתוב, מה קורה לי? מה קורה לי? ואז אני יוצר ואומר, רגע, בורא עולם החליט שאני לא כותב היום. אני לא שחק כדורגל. ככה השם רצה? אני אומר לכם, השם לא רצה אותי פה. אתם לא מבינים כמה אני סבלתי מהדבר הזה. כמה אני סבלתי מאכזבה אחר אכזבה. עכשיו, אתם לא מבינים, התת מודע שלכם רץ במהירות מטורפת. רץ במהירות מטורפת, ואתה יכול להיות רגע אחר רגע, רגע אחר רגע, רגע אחר... אתה יכול לנסוע באוטובוס ולראות רכבים ולהיות מוכזב. אתה יכול לאכול ארוחה ולהיות מוכזב. אתה יכול להיות בבית עם אשתך ולהגיד למה אני לא באילת עכשיו. אתה כל החיים יכול להיות בסרט אחד גדול של אכזבות, וגם מי שלומד תורה, או לפעמים אפילו במיוחד מי שלומד תורה. אני זוכר את ההתחלה שלי, שהתחלתי ללמוד תורה, והייתי רואה את הגאונים האלה שיודעים כבר ללמוד והם חכיפים, ואני הייתי עוד צעיר, אתה יודע, והייתי אומר, יואו, תראה איזה כיף לו, הוא גאון. הרב שלי, הייתי מקנא בו כל הזמן. והייתי אומר, מה, תראה איך הוא לומד ואיך אתה לומד. מספיק כבר עם הרדיפה אחר השטויות האלה והבלים. זה נקרא אדם שהוא מכור. הוא מכור והוא לא מצליח לעצור. תעצור נשמה, תצא לחירות. אני מבקש מכם, תעצרו רגע את החיים שלכם, תסתכלו כל אחד ואחד על עצמו. אתה מרוצה? אני יודע שכולכם תעשו לי כן עם הראש. עכשיו כולנו מרוצים, כי אנחנו מדברים על זה, אנחנו באורות, שכינה שורה פה. אני רוצה שתהיו מרוצים, אני רוצה שאני אהיה מרוצה שאני אחזור הביתה. שאני אהיה מרוצה בין אם אוהבים אותי, בין אם לא אוהבים אותי. שאני אהיה מרוצה בין אם הספר יצליח, בין אם חלילה הוא לא יצליח. כי זה מה שהשם בחר בשבילי. שאני אהיה מרוצה מהחמש בנות שלי, משתבח שם הולד, אני עובד על זה באמת, אני שמח היום, באמת שאני שמח. נהנה מכל רגע איתם. היום לקחתי את הבנות שלי לפארק קצת להסתובב, הרגשתי מלך. שלוש בנות היו איתי, לקחתי אותם בפארק, עשינו סיבוב. הרגשתי עונג אמיתי. עונג. בנות, זכיתי ברוך השם ללכת, בנות צדיקות, ילדות טובות. רוב הזמן, לפעמים, אתה יודע, יש בלגן, השתבח שם הולד, אבל הם היו רגועות, הכל היה בסדר. אפילו נתנה לי נשיקה, נתנה לי זה, הקטנה. אתם מרוצים מהחיים שלכם, אחים יקרים? אתם מאוכזבים מהחיים שלכם? צאו לחופשי. אחים שלי, צאו לחופש. החופש האמיתי זה בנפש. החופש האמיתי זה שתפסיקו לרדוף אחרי עצמכם כמו, תסלחו לי, כמו משוגעים. אני מדבר על עצמי. רודף אחרי עצמך כמו משוגע. הגעת לפה, לא הגעת לשם, ותמיד רדפתי אחר עצמי. התחלתי בשיעור של שלושה אנשים, פתאום גדל השיעור ל-10, מה חשבתם? הלכתי הביתה מרוצה? 10, מניין, רק מניין, מים 20, מים 30, הגיע 50, מים 100, הגיע 100, מים 200, אין, זה לא נגמר. אתם יודעים מתי זה ייגמר? ביום שתעשו סטופ, תעשו סקירה על היום שעבר עליכם, תעשו סקירה על החיים שלכם, תעשו רוורס, תעשו רוורס על החיים שלכם, תגידו, הכי יפה בעולם. אני בן חורין. אני בן חורין עכשיו. יצאתי לחירות. טוב לי. אני לא אתן יותר ליצר הרע. אומרת הגמרא, אין לך בן חורין, אלא מי שעמל בתורה. אחים יקרים שלי, יו, איזה משפט אמיתי זה.
זה משפט שאני יודע בעצמי, אין לך בן חורין אלא מי שעמל בתורה. הוא לא מכור לכלום. יש לי כל כך הרבה דברים שאני רוצה לדבר איתכם על השיעור הזה, אני לא יודע אם אני אספיק. אחים יקרים, יש התמכרויות לכבוד. וואי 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 וואי, מסכן מי שמכור לכבוד. מסכן מי שמכור לכבוד, אחים יקרים שלי. בן אדם בא אליי אומר לי, הוא לא בא לי לחתונה, מחקתי אותו. למה נשמה? הוא לא נתן לי כבוד. מה אתה עובד את הכבוד נשמה? אני לא מזלזל בו. אני שואל אתכם אחים יקרים, האם יש לכם שמץ של מושג? כמה אומלל אדם שהכבוד זה מספר אחד בחיים שלו? הוא מסכן. לא יצנו לו עלייה לתורה, הוא ישבור את בית הכנסת, הוא יערוג את הגבאי. אני אומר לכם, אני ראיתי בעיניים שלי טירוף. הוא נכנס לאטרף. מה קרה, נשמה? זה מה שממלא אותך בחיים, כבוד. הרי לא תקבלו כבוד כל החיים. לא יעזור, נשמה. אח יקר שלי, אתה עדיין רווק? רווק. בעזרת השם, אני מאחל לך שתתחתן במהרה. אמן. תגיד אמן. גבר אומר, רק אני אבוא הביתה, בטח אני אבוא הביתה, אתה יודע, לפני החתונה, הגברת רואה אותך, או, מתרגש, התגעגעתי אליך. אתה אומר, בטח זה יישאר ככה כל החיים. בטח התגעגעתי אליך, תעזור לי עם הסירים, תעזור לי עם החיים הזה. אם יש מישהו בעולם שיודע להוריד לנו את האף, לעשות לנו אותו כזה קטן, זה הוא מעבר לפרגות. והשם עשה את זה בכוונה, נשמה. אצל האישה, לא משנה מי אתה, גדול הדור, אתה יכול לבוא מהרצאה, לא יודע מה תקבל שם. שטויות והבלים. אתה תבוא הביתה, אשתך סמן לך שלום. אתה רואה את השקית? היא מחכה לך, ממי. שקית של הזבל? קדימה. אני עכשיו ירד, זה לא... זה חילול השם, שירות עם אורי זבל. תוריד נשמה, תוריד. עליי, חילול השם עליי. תוריד, תוריד מותק שלי, תוריד. עכשיו, איזה בעשה אתה? מי שחולה כבוד, מי שיש לו תאווה לכבוד, שזה גם תאווה. כבדו אותי, תחבו, אחים יקרים שלי. אני אומר לכם, אין לכם מושג כמה אני מתפלל לקדוש ברוך הוא. אני מתחנן מעומק נשמתי לא לאהוב כבוד, לא לרצות כבוד, כי זה הדבר הכי שקרן בעולם. אתם יודעים למה? 100 אנשים אחרי שיעור יבואו יגידו לך כבוד הרב, זה היה שיעור מדהים. מה זה? מה עשית לי בחיים? אתה לא יודע. אחד יבוא אליך. יגיד לך, הרב, היום היה משעמם. לא יודע מה קרה לך היום. היום היה שיעור משעמם. אתה באותו רגע מרגיש צריבה בנשמה שלך כמו סכין בתוך הבטן. לקחו לי את הכבוד שלי. החיים נהרסו באותו רגע. אתה חוזר הביתה כמו המן. המן המטומטם הזה, תסלחו לי, היה מותר להגיד מטומטם. וואלה, יש לך את כל העולם תחת כפות ידריך. המלך נותן לך את הטבעת שלו, אומר לך כך, אתה סגן המלך, נשמה. לך, רוץ, 127 המדינות. עכשיו, המלך פרסי. אתה יודע מה זה שמלך נותן לך טבעת? אתה מבין לאיזה רמה הגיע האמן? כך, נשמה, סע, תעשה הכל. הוא הולך ברחוב. אמן מגיע, פמליה, אופנועים מקדימה, אופנועים מאחורה, צ'קלקות, אמן מגיע. כל מי שרואה אותו נופל על הרצפה, משתחווה מהפחד ומהרעדה. יש דוס אחד בעולם. אחד זקן כזה, פאות כזה, השתבח שמו לעד, ותמיד בספרים עושים אותו עם שטריימל. מי אמר להם היה עם שטריימל? היה לו גלביה, השתבח שמו לעד. עובד ככה, ולא קורא ומשתחווה לאמן. לא משתחווה לו, לא עושה לו חשבון. מה אומר אמן לאשתו? חוזר הביתה, אומר אמן, כל זה, 127 מדינות, לא שווה לי, כשאני רואה את הדוס הזה, עומד ולא קורע. יש מטורף יותר מזה? יש עבד יותר גדול מזה? הוא לא יכול לחיות. מה עשה? אותו בן אדם בסוף הפיל אותו. הוא הפיל אותו. למה? הוא לא היה יכול להיגמל מהתאווה המטורפת שלו לכבוד, אחים יקרים שלי. כל אחד מאיתנו אוהב כבוד. אני אומר לכם, אני הולך פה מהבית, אני לא יוצא הרבה, אני הולך פה מהבית, אני מספר לכם מה שעובר לי בלב. עכשיו, אתה יודע, אנשים לפעמים ניגשים אליי. יש פה בית ספר של ילדים. בית ספר של ילדים, כל פעם רואים אותי, הרב דברך אותי. עכשיו אני משתדל לעצור לכל ילד.
למה? לך תדע מה יצא מהילד הזה. יכול להיות שאני אברך אותו, הוא יראה רב, הוא ירצה קצת גם להיות רב פעם, הוא יהיה תלמיד חכם גדול. משתדל לעצור לכל ילד. או בא אליי בן אדם, הרב, תברך אותי, תברך אותי, תברך אותי. עכשיו שימו לב, אחים יקרים, מה קורה. אתה הולך היום, ניגשים אליך אנשים, אומרים לך, הרב, תברך אותי, תברך אותי, תברך אותי. מחר, אף אחד לא ניגש אליך. הילדים רואים אותך ולא ניגשים אליך. אם אתה לא עושה עבודה מוקדמת, אתה חוזר הביתה, פרצוף תשעה באב, דיכאון, לא שווה לחיות. לא ביקשו ממני ברכה היום, אחי, אתה יודע מה זה? יש מסכן יותר גדול מזה? אין יותר מסכן מזה. אדם שמזמינים אותו לשיעורים, ויום אחד לא היו טלפונים, אף אחד לא התקשר להזמין אותו לשיעורים. רגע, מה, אני כבר לא מבוקש? יו, איזה חיים, איזה אומללות, היה פה מסכן, טוב, אני לא רוצה ללכלך עליו, הוא כבר נפטר. אחד שפעם היה פה, הבנתי, במדינה, היה משהו הכי, הכי חזק במדינה. פתאום, אתה יודע, באו חבר'ה צעירים, הוציאו אותו משם. הוא לא יכול היה להחזיק מעמד, אני חס ושלום, מסכן, אללה ירחמו, השם ירחם עליו. הבן אדם מסכן, שכר בריונים, ללכת לתת להם מכות. על מה הנשמה? אני לא יכול לראות אותם מצליחים יותר ממני. אחים יקרים שלי, תעשו טובה לעצמכם. דיברנו על הרבה נקודות, אני לא יודע אם תזכרו את הכל. אבל גם בבית, גם בבית, הנקודה הזו של כבוד הורסת בית. הורסת בית. יש לי פה יהודי אחד שעוזר לי הרבה באינטרנט, בנושא של האינטרנט. הרב, אחד אומר לי, הרב, התכתבתי איתך בפייסבוק. אמרתי לו, וואלה, אני לא יודע בכלל איך נכנסים לשם. זה לא אני מפעיל, בחילה מגבותכם. שואלים אותי שאלות, אני עונה. הם כותבים, אני לא מבין בזה. אחד אמר לי, הרב, שמעתי שאתה מעלה צפיות, אתה עומד בזה ומעלה צפיות, שיהיו לך... אני אמרתי לו, באמת? מעלה צפיות? וואלה, איזה רמה, אנשים הגיעו, אתה יודע, חיים ב... זה טירוף. זה גם, זה מחלה אחרת, קוראים לה קנאה. הקנאה משגעת בני אדם. אתה מבין, בן אדם מאמין שאני, עד כדי כך משועמם, יושב כל היום, עושה תעלה, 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 כן, תעלה, תעלה, תעלה. מה זה? השתבח שמו לעד? יפה, חזק. כאילו, אתה אומר, גם קנאי, גם דביל, זה צריך להיות שילוב מאוד מאוד מעניין. איך הגעת לזה, נשמה? אתה יודע, תן משהו קרדיט, אתה יודע, שילמתי כסף למישהו, אתה יודע, עשיתי משהו, אבל כשאני עומד ולוחץ על הכפתור, טוב. דבר, איפה הייתי? כן, כן, כן. עכשיו, הבחורצ'יק שזה, הוא ככה אמר לי את זה במשיח לפי תומו, אומר לי, שמע, הרב, הייתי בתקופה של דיכאון קשה. למה, נשמה? מאחד מהסיבות שהוא נכנס לדיכאון, זה כל ההודעות שהוא מקבל כל יום. אתם יודעים כמה הודעות אני מקבל? באימייל, אתה יודע, כל הטכנולוגיה הזו. כמה בתים עומדים לפני גירושין? אתם לא מבינים את המספרים. אתם יודעים, אחים יקרים שלי? אני לא מזלזל בכל אחד בקושי שלו. בעיה מספר אחד זה הכבוד. האישה הרימה את הכל על הגבר, אני יודע את זה, גם אני יודע. גם אני. לפעמים לא קלונה ממך. בוא כבר! למי אמרת בוא כבר? זה עובר לנו בראש. לי אמרת בוא כבר? למה, מי חושבת שהיא? נכון שזה עובר לנו בראש? אני השתמשתי במילה עדינה בוא כבר. יש מקרים שזו מילה קצת יותר קשה. או שפתאום בעלך יוצא עלייך באיזו יציאה ואומר לך איזו מילה לא במקום. פה במרכז הלב יש לנו כזה אגו כזה, והאגו שלנו נפגע. אחים יקרים, בן אדם יכול להרוס משפחה עם ילדים, להרוס את החיים שלו בגלל אגו. אתם יודעים מה הכי מצחיק? סיפר לי בן אדם, אשתו הייתה מדברת אליו בטונים לא גבוהים. הייתה אישה טובה, אבל היה לה טונים, משתבח שם אולי. הייתה לא פריירית, מה שנקרא בלשון העם. לא פריירית. אני משחק אותה גבר, אני אראה לך מה זה. ההוא אמר לה, אני אתגרש ממך. פעם ראשונה נבעלה, אמרה, לא, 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 טוב, שלום בית. פעם שנייה, פעם שלישית אמר לה, אתגרש ממך, אמר לו, יאללה. עכשיו, הוא לא יודע מה לעשות. לא תכננתי כאילו שזה ימשיך ככה. עכשיו, בגלל שהוא אמר לה מילה, הוא הלך לבית הדין, פתח תיק. הוא לא רוצה בלב שלו להתגרש. אמרתי לה שאני, איימתי עליה שאני אתגרש, אני אראה לה מי אני. מילה שלי זה מילה. באים לרבנות, האישה אומרת, תשמעו, אפשר שלום בית, אתה יודע, זה... לא, אני רוצה להתגרש. הרב אומר לו, אתה בטוח, מגיע לגישור, אני רוצה להתגרש. בסוף גירש אותה.
היא התחתנה עם מישהו אחר, המשיכה את החיים שלה. עד היום הוא רווק ובוכה על מר גורלו. איך הכבוד? הוריד אותו לשאול. הוא לא ידע להוריד את הכבוד, בקש סליחה, נשמה. אחים יקרים שלי, לפעמים מדברים אלינו לא בכבוד. זה קורה כל הזמן. יש אנשים דופקים לי על הגב, איגל, בוא רגע. אז מה? מה קרה? מי אני? מאיפה נולדתי? מה קרה? מה, אני נולדתי מאיזה זה? נולדתי יהודי פשוט, ואני אשאר כזה, אני מקווה שאני אשאר כזה. אני אשאר כזה ודאי, רק שאני לא אתבלבל לחשוב אחרת. אז מה קרה, נשמה? אז מה קרה אם נלמד לבקש סליחה? אני חזרתי, סיפרתי את זה בכמה הרצאות, אבל באמת זה נקודה פשוטה. חזרתי באחד מהנסיעות לאומן. חזרנו ב-8 בבוקר או 9, משהו כזה. הלכתי להתפלל, לא התפללנו שחרית, התפללנו אותי שחרית בשדה תעופה. מאון לאון, פגש אותי זה, נפרדתי מכל אחד, חיבוק, נשיקה, להתראות, השם ישמור אותך, תצליח, תישאר חזק, תהיה טוב, כל אחד ואחד. בנוסף, הנהג שהיה צריך לקחת אותי לא הגיע. התעכבתי, בסוף ראינו שלא מגיע, לקחנו מונית, הגענו הביתה. הגעתי הביתה ב-11:30. זאת אומרת, נחתי ב-8, עד 11:30, אשתי לא יודעת איפה אני. אני פותח את הדלת, עכשיו, בחורים יקרים, יש מבט כזה, כשאתה פותח את הדלת ואתה רואה אצל האישה, אומר לך, כדאי לך להיעלם לשבועיים, כדאי לך לברוח מפה, פשוט תיעלם. יש לה מבט כזה, מסתכלת עליך, וואו, זה היה מבט. אתה יודע איך אני דואגת לך? לא יכולת להרים טלפון, להגיד נחתתי, להגיד אני בסדר, שלא קרתה תאונה חס ושלום. עכשיו, אתה יודע, לא היה לי טלפון. מה, אתה בשנות ה-40? בקש מישהו טלפון, תתקשר. היו לי שתי אפשרויות באותו רגע. לתת לאגו שלי, יאללה, חופש, דבר מה שאתה רוצה. מה? אני עובד כמו חמור, אני נוסע לאומן, קור, כלבים, אוקראינים, בלגנים, טיסות, זה מה שמגיע לי בקבלת פנים? זה האגו. אבל השכל אומר, מורה עולם אומר, וזה מה שעשיתי. ירדתי, הורדתי את הראש, אמרתי לאשתי היקרה, חטאתי, אביתי, פשעתי. טעיתי. אני מבקש סליחה. טעיתי. אתם יודעים מה קרה אחרי דקה? אחרי 10 שניות. אז איך היה באומן? הכל נגמר. בשנייה אחת, מילה אחת, טעיתי, כל הכעס נעלם. תראה איזה יופי, אתה ממשיך את החיים שלך, אם אתה לא נותן לאגו לשלוט בך. הכל נגמר. ואז סיפרתי לה, אומן, כלום, אתם לא מבינים, אחים יקרים, אני לא תמיד כזה, זה פעמים, אתה יודע, יש לי את זה, אני שותק, אבל אתה יודע, בלב, אתה, הכבוד אומר לך, האגו אומר לך, מה זה? מי מדבר אליי ככה? זה הבית שלי. אתם מכירים את אלו? לא, מה אם זה הבית שלך, כאילו? אז מה, זה גם בית שלה, מה אתה עושה? זה הבית שלי. אני הבוס. איזה בוס, תשמע, בוס, איזה בוס, אתה חושב שאתה בוס. אחים יקרים שלי, זה גם בין חברים. גם בין חברים. הכבוד שלי ירד קצת היום. הכבוד שלי ירד היום. וואי, איזה התמכרות קשה הזאת, אחים יקרים שלי. יאללה, בבא, בורא עולם, תעזור לי. תעזור לי שלא יתמכר לרעל הזה. יש מרצים באים אליי, אומרים לי, הרב, מה הסוד? גלה לי סוד, אנשים לא באים. אחד מהדברים שאני אומר לכם, אחים יקרים, זה לא סוד, שתבח שאני מה, אני ומה חיי. אתם ביום אחד שתעמדו מול ציבור, אל תעמדו בשביל להרשים. אם אתה בא לקבל כבוד, אתה בא, עושה את השופוני שלך, את המשחק שלך עם התנועות, פעם, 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 הציבור קולט את זה, סירחון, בורח. דבר, תהיה אתה. אל תחפש כבוד. מי שרודף אחר הכבוד, אומרת הגמרא, מי שרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח. ותראו, אחים יקרים שלי, כל מי שרודף כבוד, אותם אנשים שרודפים כבוד, אני מכיר, לא רוצה להגיד לכם יותר מדי דברים, אבל לפעמים בן אדם אתה רואה שבזים לו, ואתה לא מבין מה יש להם כולם מהבן אדם הזה. הוא חולה כבוד. נקודה נוספת. אתם זוכרים מה דיברנו על התאוות שלנו? אתם רוצים לצאת לבני חורין? אתם עייפים עכשיו, זה לא היה זה, אבל אני אומר לכם, אחים יקרים שלי, תעשו רשימה. גברת יקרה, תעשי רשימה, יהיה לך שמחה עושר בחיים. האוכל יהיה לכם טעים. החיים שלכם יהיו יפים. אתם תשלטו ביצרים שלכם, באמת. קחו את התאווה של נשים, או תאווה של אינטרנט. אני מבקש מכם, אני לא מדבר איתכם עכשיו בתור רב. האסונות שקורים למשפחות ולבתים, אני לא רוצה לדבר על זה. אני מדבר איתכם עכשיו כחבר לחבר. אנשים שמכורים למחשב. זה מחשף? כן. להסתכל בן אדם שרואה סרט, הוא כמו בן אדם מחושף. לא משנה, הוא מחושף.
אחים יקרים שלי. זה לא אני אומר את זה, מחקרים מגלים. אדם שמכור למדיה, לטלפון שלו, נשמות תאורות שלי, חותם לכם שהוא לא בן אדם שמח. הוא לא בן אדם שמח, הוא בן אדם שחי בעולם וירטואלי, כנראה שיש לו גם חרדות, הוא כל הזמן בלחץ, אין לו שקט, שלווה, רגע אחד בחיים. אין לכם מושג. יש לי שעה ביום שלישי, לא תמיד, אבל היה לי את זה עכשיו, שישבתי אצלי בחדר, למדתי בשקט, איזה בריאות לנפש שלי הייתה, בלי מסכים, בלי טלפונים, כלום. אני ובוראי, אני והילדים שלי, אני ואשתי, אני והחברים שלי. אדם שמכור למסך, יהיה רעב כל החיים שלו. המסך מרתק, אבל הוא לא מציאותי. אתה מרגיל את עצמך לדברים לא מציאותיים, המציאות לא תהיה טעימה בשבילך. פגשתי יהודי שאמר לי, הרב, אני לא, זה לא פורום שאני יכול לדבר על זה כל כך, אבל הוא לא יכול, הוא נשוי, הוא לא יכול להסתכל על אשתו. כי הוא נפל באינטרנט. אחים יקרים, זו המציאות. אדם שמכור לתמונות שיש לכם בטלפון, למסך, אשתך לא תהיה יפה בעיניך. היא לא תעמוד בקצב שלהם. אתה גם לא תהיה יפה בעיני עצמך, כי שם כולם חטובים, כולם שותים סטרואידים, ואתה צפציף, צפלון כזה, ישתבח שמו לעד. לעולם לא יהיה טעים לך. היום באינסטגרם, ככה אמרו לי, הייתי בווינה, אומרים לי באינסטגרם, כל גברת עשתה איזה ג'חנון, עשתה אושפולו, עשתה איזה גוש גוש דה, שולחת עכשיו 300 חברות, להוציא להם את העיניים, תראו איזה גוש גוש דה עשה לי, השתבח שמו לעד. מה, איך סטורי זה נקרא? לא יודע מה זה. עכשיו, אמרתי לה, מה אתם מצלמים? אומרת לי, תראה איזה גוש גוש דה, התארחתי אצלהם, עשו לי גוש גוש דה ואושפולו. למה, אני מדי פעם מזכיר את זה בשיעורים, אמרו, כנראה, באמת זה טעים. ועשו לי את זה, אבל יצא להם טוב, השתבח שמו לעד. תראה מה זה, עכשיו, בן אדם יושב, יש לו גוש גוש דה מצומק כזה, אתה יודע, איזה כזה, כזה, יצא לו כזה, מעפן כזה. ותראה איזה גוש גוש דה יצא להם. אחים יקרים שלי, איזו העשיר השמח בחלקו, יבב, אני אומר לכם. שלום בית, גברת יקרה, את באה הביתה, די טלוויזיה, מה את עושה? תשבי עם הילד שלך, תשבי עם הילדה שלך, תשבי עם הבעל שלך, יש עונג יותר גדול מאשר לשבת על הספה סוף היום. אתה אוהב בירה, תשתה בירה, אשתך תשתה את השוקו שלפני, לא יודע מה היא אוהבת לשתות. שב איתה, תספר לה, תשחרר אותה, תעשה טיול איתה, ככה מסביב לבלוק, מסביב לבלוק, צא עם אשתך, איזה בריאות נפש, אחים יקרים שלי. מה אתה יושב עכשיו? יושב מול מסך מרותק, אח יקר שלי. עכשיו, מה קורה לבן אדם שהוא מכור לזה? כשאין לו את הטלפון ביד, הבן אדם מסכן, קמל. נשמה טהורה שלי, אתה עבד של הטלפון או הטלפון עבד שלך? נשים יקרות, אני לא מטיף לכם, צאו לחופשי. כמה לשון הרע, כמה רכילות, כמה פחד, כמה מחבלים, כמה צרות. מה אתה עושה, נשמה? אינפוזיה של רעל אתה מכניס לנשמה שלך? אינפוזיה של צרות אתה מכניס לתוך הנפש שלך? צא לחופשי, אח שלי. תיגמל, תיגמל, תיגמל מההתמכרות הזו, מהעבדות הזו. לנשים, אחים יקרים שלי, אומרת הגמרא, מי שלא יודע לשמור על העיניים שלו, יהיה רעב כל ימיו. כל מקום שאני מגיע, הלכת למועדון אח שלי, תחזור הביתה רעב, כך קבע בורא עולם, לא יעזור לך כלום. הלכת למסעדה עם אשתך ולא שמרת על העיניים, הסתכלת פה והסתכלת שם, הסתכלת פה והסתכלת שם, אשתך שלך! בא לי לצעוק לבן אדם, אשתך שלך נשמה, בורא עולם נתן לך אותה, היא שלך, תהנה ממנה, לא יכול ליהנות, כי הוא מסתכל בחוץ. אותו דבר גם הנישה, היא כל הזמן מסתכלת, מה יש לחברה שלי? מה יש? עם מי התחתנה? עם מי זה? איזה בית הם קנו? איזה נעליים הם קנו? איזה אוטו הם קנו? הבית שלך, מה רע בבית שלך? מה רע בחיים שלך? מה רע במה שאלוקים חנן אותך? אחים יקרים שלי, עברנו קצת הזמן, אבל יש לי עוד כמה, אבל לא נספיק עכשיו לדבר. אני רוצה לסכם ברשותכם. קודם כל, בשעה טובה ומוצלחת, יצא הספר בחסדך בטחתי. תודה רבה, תודה רבה. זה ספר שכתבתי, לקח לי המון זמן לכתוב אותו, היה לי מאוד קשה, הרבה יותר מהספר הראשון.
גם כשכתבתי קצת איך לצאת מדיכאון וחרדות ודאגות, הבן חורין הזה, לשחרר כבר את המוח, די לדאוג, די נשמה, שחרר. אז באמת זה הכניס אותי, גם החזיר אותי קצת לעבר שלי. בנוסף, יש פה גם מדריך לזוגיות מושלמת, הספר מחולק לשניים. אחד, בריאות נפש, ביטחון עצמי, שמחה, להיפטר מחרדות, עוד נקודות מאוד חשובות בנפש האדם, והחלק השני זה זוגיות, שזה לא פחות חשוב. מי שרוצה אפשר להשיג אותו פה, אפשר להשיג אותו דרך המשרד, בטלפון של המשרד. ושבוע הבא לא יהיה שיעור, יהיה חופש בעזרת השם. חול המועד, חול המועד, גם אני צריך קצת לנוח. אני הקטן מברך אתכם, באהבה גמורה, שהשם ייתן לכם פסח כשר ושמח. ותזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. ימלא הקדוש ברוך הוא משאלות עמכם לטובה ולברכה, וששון ושמחה.